לפני בריו. אתה יודע מה הכינוי שלי בבית ספר? עמי גרוע בכדורסל, כדורגל, כדורעף, מפחד לצאת מטיולים שנתיים, אלרגי לטרת, לא יכול בלי מזגן ומפחד מחושך גדות. ואחרי מריו. אחלה רוח בערבית. אני מת לחזור לים. אני גולש. מריו, קסם של עוזר. חובה בכל בית. מריו, ראשון עד רביעי ב-4:15. בערוץ הילדים, המקום האמיתי.